כוחותיי ופרחו עצמותיי. אתן יכול לצאת במחול. מצאנו כתוב ומצאנו רשום, עשרה דברים נאמרו על השום. מסמיק פנים מאיר עיניים, הורג קינים בבני המאיים. מי גרגרים אדומים? כי השומים מחזירים אלומים, הדברים רשומים בספרי חכמים. כי השומים מחזירים אלומים, הדברים רשומים בספרי חכמים. מצאנו כתוב ומצאנו רשום, מין ומרקיד רגליים, וטוב לגוף ובריא למאיים. כי השומים מחזירים אלומים, הדברים רשומים בספרי חכמים.